וואי, מתפוצץ לי הראש. מה השעה? 9:50. סלחי לי, אני הולכת לידי. וואו, שמעי, זה שידור מטורף הזוועה הפרואקטיבי שלה. 2 בשבוע, בזכות ה-271 שסגרתם לי, אני פה לבד בשקט עם סיפאי. איזה צ'יל, ואת מספיקה משהו בשעתיים השבועיות האלה? מספיקה? סיפאי ואמי זה כמו 10 רופאים. המערכת מציפה למטופלים להתערבות, נותנת לי המלצות לטיפול, ועוזרת לי לא לפספס כל מיני מטופלים בסיכון שאני צריכה לטפל בהם. ועכשיו גם יש את האוכלוסיות החדשות ודאטה שמתחיל להגיע ממקורות חדשים, וזה הופך את כל ההמלצות להרבה יותר איכותיות. נשמע טוב, אבל זה בטח לעשות הרבה שיחות חופרות. שואלים שאלות, אתה יודע מה קראת לי, פה התקשב, אז גם כואב לי הגב, מה דעתך, התרופה החדשה, המחד שלי התחיל לקרוא לי טאטה, הוא דבר מנייר לבד. כלום, 0 שיחות. יש פיצ'ר חדש בסיפאי של זימון בלחיצת כפתור, לא טלפונים ולא נעליים. קליק, והזימון נשלח להם לטלפון והם קובעים והם באים. מדהים. הלוואי וזה היה ככה גם בשיחות שאת צריכה לעשות, להזכיר להם לקחת תרופות. זה אוטוטו עם סיפאי. היום מניח למטופלי אוסטאופורוזיס שלי נשלחת תזכורת ישירות מסיפאי כשעוברת חצי שנה וחשוב שיגיעו לקבל בריקה. אוטומטי. די. ואת לא צריכה להתקשר אליהם? בואי, גם ככה רוב הזמן זה נפל לי בין הכיסאות, אבל עכשיו זה כבר לא על הראש שלי. זה סיפאי לבד שולחת להם, אני לא צריכה לעשות כלום. לא פלא שהכל פה עננים ומוזיקה של נבל. דנה, את יכולה בבקשה לשאול את ורה בחדר אחרת אם יש לה זמן לבדיקת רגל סוכרתית לאדון הרשקוביץ, הוא פה עכשיו? בטח. תודה. וואו. אני רואה שדרסה מסיפאי. בטח שיש. עדי ביקשה לשאול אם תוכלי לעשות בדיקת רגל להרשקוביץ. כבר עשיתי לו לפני 4 דקות. סיפאי העלתה לי אותו למעקב ומוזמנים להיום למרפאה. רגע, לכן ולרופאות יש אותן המלצות לטיפול? בדברים שרלוונטיים בטח שבוודאי. את רוצה לשמוע משהו מאוד מגניב? גם את הסיפאי שלנו שדרגו. הוסיפו סינכרון סטטוס מטופלים עם הבתי חולים. לדוגמה, אם מטופל עשה שם כבר בדיקה לרגל סוכרתית, זה מתעדכן גם אצלי, כאילו אני טיפלתי בזה. והכל נמצא במקום אחד. אז אני מבזבזת פחות זמן בלרדוף אחרי מטופלים. ובירוקרטיה. אפרופו בירוקרטיה, את יכולת בבקשה להביא את הטופס הזה לאריק הרופא ילדים? the fine סיפאי.